שמי שולה מולה. עליתי מאתיופיה במסע רגלי מסוכן דרך סודן ב-1984. אני הגשמתי חלום ארוך שנים של אבותיי ואימותיי להגיע לירושלים, כלומר לארץ ישראל. התבגרתי כאן, ניסיתי לאשר, ונולדו לנו ארבעה ילדים חומים, כלומר שחורים. הסיפור של מבקשי המקלט מהווה את אחד המראות הקשות עבורנו. עבורנו האנשים השחורים במדינה, עבורנו גם החברה כולה. האופן בו מטפלים בנושא חושף בצורה קשה את העמדות הגזעניות של המנהיגים שלנו. אנחנו לא מגרשים אלא עורכים מבצע החזרה הביתה, אמר דרעי, שר הפנים שלנו, בלי להתבלבל. הביתה? רואנדה זה ביתם? אוגנדה היא ביתם? הבתים שלהם ארטריה וסודן, הם נמלטו על נפשם משם. אז מה הקשר שלהם לשתי המדינות השלישיות האלה? אני אגיד לכם, שום קשר מלבד קשר אחד. אלו הן מדינות אפריקה. ההתייחסות ליבשת אפריקה, ליבשת שלמה כאל גוש אחד, מספר על הבורות ועל הגזענות מהסוג הפשוט והקשה. הרי הכללה היא אחת היסודות של הגזענות. הנקודה השנייה קשורה למדיניות של ישראל ביחס לאורחים לבנים ואורחים שחורים. הנתונים הרשמיים של המדינה מלמדים שישנם כ-90,000 תיירים בהירי אור לבנים ללא אשרה בתוקף. עבורם לא הקימו מתקן כליאה, לא זורקים אותם לסהרונים. לא מכנים אותם מסתננים, לא אומרים שכולם פושעים, סיפרו לנו שקרים ועשו לציבור דמוניזציה של האנשים האלה. הם הכניסו לציבור פחד ושנאה, איך לומר, שחורפוביה. אנחנו השחורים חשים יום יום את התשוקה של ישראל להיות לבנה. היא רוצה להיות לבנה, אם זה על ידי הגבלת העלייה שלנו לאורך כל עשרות השנים, ואם זה על ידי התעללות שוטרים בנערים שלנו, ואם זה על ידי הפניה של הילדים שלנו למוסדות נחותים קשים של המדינה. אנחנו יודעים היטב כיצד הם מתעללים באנשים לפי צפיפות פיגמנטים. או כמו שהשיר של פאט פאקר אומר, אם אתה לבן זה מצוין, אם אתה חום לא נורא, זה כלום, אם אתה שחור תחזור לחור. כן, תחזור לחור, זה מה שהמנהיגים שלנו מצווים על מבקשי המקלט. אנשים שכל בקשתם היא מקלט, לא בית, לא מדינה, אלא מקום זמני להיות בו, רק עד יעבור זעם. אנחנו, כולנו כאן ישראלים, לבנים, חומים ושחורים, התאספנו כאן כדי לזעוק את זעקתם למקלט. אנחנו כאן, כולנו כאן, כדי לזעוק את הדרישה שלנו להיות שפויים, להיות אנושיים, להיות בני אדם. תודה.